טוב, שבת נקרא אחת הפרשיות המרתקות ביותר בתורה, פרשת נוח. המבול, התיבה, היונה, העורב, סיפור מרתק. תורה מתחילה, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. התורה עושה לנו היכרות עם נוח. מי היה נוח? כותבת התורה שתי תוארים על נוח, א' צדיק, ב' מה? תמים. איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. נמשיך כמה פסוקים אחרי זה. ויאמר אדוני לנוח בוא אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. איפה הלך התמימות של נוח? התפקח פתאום? ועכשיו כבר הוא לא תמים? כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. רק צדיק, מה עם התואר של התמים? מקום שלישי אנחנו רואים שהתורה מכתירה את נוח בתואר איש האדמה. מי צדיק תמים נהפך להיות צדיק, מי צדיק נהפך להיות איש האדמה, מה הולך פה? אומר מהר"ם שפירא מלובלין, מי אתה מכתיר אותו בתואר צדיק? תסתכל על כל השבטים, לא לכולם אתה מצמיד את התואר צדיק. יוסף הצדיק, גם ראובן היה צדיק, גם שמעון היה צדיק, פשוט, גם יעקב אבינו ואברהם ומשה רבנו. למי אתה מצמיד את התואר צדיק? מי שבא לידו עניין של עריות ועמד בו, בגבורה, הוא נקרא בתואר צדיק. יוסף הצדיק, למה? יוסף היה לו עניין של עריות ועמד בו בגבורה, לכן יוסף נקרא בשם צדיק. ככה התואר שלו, רבנו הקדוש. איפה כתוב רבנו הקדוש? לא כתוב רבנו הקדוש, אבל התואר שאומרים ליוסף, יוסף הצדיק. ודבר שני, מי נקרא בשם תמים? תמים נקרא אדם שהוא שלם. שלם במחשבתו, אין לו מחשבות של כפירה, אין לו קושיות על הקדוש ברוך הוא, אין לו תירוצים, הכל בסדר. הולך עם האמונה שלו בשלמות. באה התורה ועושה לנו עכשיו היכרות עם נוח. אלה תולדות נוח, מי זה נוח? נוח איש צדיק ותמים היה בדורותיו. נוח חי בשתי דורות, בדור המבול ובדור הפלגה. דור המבול, מה היה החטא שלהם? לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל, אבל היה להם עוד אבון. מה האבון המיוחד שהיה לאנשי דור המבול? היה העניין של העריות, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, בעלי חיים, בני אדם, מין בשאינו מינו, כמו שאומרת הגמרא. נוח שהיה גדור בעריות, איזה תואר אתה נותן לו? צדיק. לעומת זה, נוח גם חי בדור הפלגה. דור הפלגה, מה היה החטא שלהם? בואו נבנה מגדל וראשו בשמיים, נלחם עם הקדוש ברוך הוא. מהלך אדם עד הרקיע 500 שנה, איך תבנו בית ותלחמו עם הקדוש ברוך הוא? נוח שלא היה באותה עצה, איזה תואר אתה נותן לנוח? תמים. אז ביחס לדור המבול אתה נותן לו את התואר צדיק, ביחס לדור הפלגה אתה נותן לו את התואר תמים. באה התורה ואומרת, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, דור המבול ודור הפלגה. אבל אחרי זה, ויאמר אדוני לנוח בוא אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. על איזה דור מדובר? כי אותך בוא אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. על איזה דור? דור המבול. אז היחס לדור המבול מהו? צדיק, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. לא צריך לכתוב תמים, כי תמים זה מתאים לתואר של דור הפלגה. מה נשאר לנו? איך הגיע נוח להיות איש האדמה? הרי איש האדמה זה לא צדיק ולא תמים, איך נהפך להיות איש האדמה? אז רש"י כבר במקום מביא לנו את הגמרא המפורסמת במסכת סנהדרין בדף ק"ח. הגמרא מביאה מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש. צדיק תמים היה בדורותיו, רבי יוחנן דרש אותו לגנאי. מה זה בדורותיו? שאתה שם אותו בדור שלו, מי היה הדור שלו? כולם אנשים ריקים ופוחזים, בעלי חמס וגזל, פרוצים בעריות. אדם כזה אתה שם אותו בדור שלהם, בדור שלהם, הוא נהיה רבן של כל בני הגולה באותו הדור. אבל אם היה בדורו של אברהם אבינו, מה? לא היה נחשב מאומה. ריש לקיש דורש אותו לא בדורותיו וכל שכן בדורות אחרים. אם היה נוח גם בדורו של אברהם אבינו, גם היה אדם גדול. וכפי שהגמרא שם מביאה משל של רבי יוחנן, למה הדבר דומה? לחבית של יין שאתה שם אותה בתוך מרתף של חומץ.
יין בתוך חומץ, אתה מריח את היין. אבל תיקח את היין, תשים את זה בתוך חנות של יין, הריח של החבית של היין נבלע בין כל הסוגים של היין. זה אותו דבר נוח. כשאתה שם אותו ליד החומץ, ליד האנשים הפרוצים האלה, ליד האנשים הרשעים, אז הוא מריח. שים אותו בדור שכולם צדיקים, אולי נחשב מאומה. המשל של רבי, של ריש לקיש, למה הדבר דומה? אומרת הגמרא, לצלוחית של פלייתון, בקבוק של בוסם. שמת בקבוק של בוסם במקום התינופת מניעה, הוא מריח טוב. שמת אותו בחנות שיש בה בסמים, עוד יותר מריח טוב. נוח בדורו היה גדול, אם היה בדורות אחרים גם היה גדול. עד כאן דברי רש"י, שזה בעצם הגמרא כמו שאמרנו. בדיוק. בא בספר באר שבע לפני 400 שנה, יש לו לספר שלו הסכמה מרבי מרדכי יפה בעל הלבושים. קיבל הסכמה מבעל הלבוש, לא ספר פשוט. הוא שואל שאלה יפה. כל ימיי הייתי קורא תיגר, כל ימיי היה לי קושייה. מה הקושייה? אחרי שבמילה בדורותיו אין לך הכרח לדרוש אותו לגנאי או לשבח. למה אתה רבי יוחנן בא ודורש את נוח לגנאי? יש לך אפשרות לשבח בן אדם או לגנות אותו, למה תגנה אותו? שבח אותו, לא עולה לך כסף, לא? כשאתה בא לברר על שידוך ושואלים אותך איך הבחור הזה, אתה צריך להגיד את האמת. אם באמת יש מה לגנות אותו, תציל את הבן אדם מבאר שחת, אז תגיד לו, כמובן לפי הכללים שכתב החפץ חיים. אבל אם בן אדם אתה יכול לשבח אותו או לגנות אותו, למה אתה מגנה אותו? כל ימי הייתי קורא תיגר על מי? על רש"י שכתב את רבי יוחנן, שרבי יוחנן דרש אותו לגנאי. במילה בדורותיו אין הכרח. למה לדרוש אותו לגנאי? תשבח אותו. עד שבסייעתא דשמיא מצאתי לזה יישוב גדול. מה היישוב? התורה כותבת בהמשך, ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי המבול. אומר רש"י, מי היה נוח? מקטני המנה, מאמין ולא מאמין שיבוא המבול. יהיה מבול, לא יהיה מבול, אבל אתה בונה תיבה 120 שנה, מה אתה מסתפק אם יהיה מבול או לא יהיה מבול? עד שויבוא נוח, איך הגיע נוח לתיבה? מפני מי המבול, הגיעו המים של המבול עד הקרסוליים שלו, יאללה, להיכנס לתיבה מהר, פיקוח נפש. אם התורה מעידה עליו שנוח היה מקטני המנה, אם התורה מעידה עליו שנוח היה מקטני המנה, ויבוא נוח שהמים דחקו אותו, אדם כזה שהוא מקטני המנה, תשבח אותו או תגנה אותו? מה תעשה? תגנה אותו. לכן רבי יוחנן הולך לשיטתו במדרש. רבי יוחנן דרש שנוח היה מקטני המנה, לכן רבי יוחנן דורש את המילה בדורותיו למה? דורש אותו לגנאי. מצוין. בא בן איש חי ושואל על זה, על הספר באר שבע, שואל קושייה יותר חזקה. אתה מניח הנחה, ומההנחה הזו שאתה מניח, אתה מוציא לי פשט. אני אגיד לך בדיוק הפוך. אתה יודע למה נוח לא נכנס לתיבה? מרוב האמונה שהיה לנוח בקדוש ברוך הוא, היה מאמין גדול. לכן הוא היה בטוח שמה? יתחיל המבול, על המקום העם יראה שמה? שבאמת זה רציני וכן יורד מבול, ויחזרו בתשובה, וקיים עלן שהקדוש ברוך הוא מה? ורחמיו על כל מעשיו, אז בטוח שהקדוש ברוך הוא לא יוריד מבול. אתה מניח להנחה שנוח לא נכנס לתיבה, למה? בגלל שהוא היה מקטני המנה. הפוך, נוח לא נכנס לתיבה בגלל שהוא היה מאמין גדול. אז למה אתה דורש אותו לגנאי? לכן בא בן איש חי ומסביר לנו פשט נפלא מאוד. גם רבי יוחנן לא דורש אותו לגנאי. הרי כתוב, יש מרבותינו דורשים אותו לגנאי. אז הוא מסביר ככה. יש בגמרא, במסרת שבת, דף נ"ג עמוד ב', הגמרא מספרת סיפור. היה יהודי אחד שאשתו ילדה בת. אחרי שילדה בת, נפטרה לו עלינו. מי יניק את הבת? אז היום אם חס ושלום קורה מצב כזה, מה עושים? יש מטרנה, לא? אתה קונה מטרנה, נותן לילדה מטרנה, מה אפשר לעשות? בזמנם שלא היה מטרנה, מה עושים? צריך לזכור למנקת. צריך לזכור למנקת. אותו האבא, אומר את הגמרא, היה כל כך עני, אפילו כסף למנקת לא היה לו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה לו נס, עשה לו נס, והאבא בעצמו יכל להעניק את הילדה. ככה מספרת הגמרא. יכל להעניק את הילדה. הגמרא באה ומביאה מחלוקת אמוראים. מי האמוראים? רב יוסף ואביי. רב יוסף דורש אותו לשבח את אותו האדם. תראה איזה אדם גדול, קדוש ברוך הוא עשה לו נס כל כך גדול כדי שיוכל להעניק את הילדה שלו. אין מושג כזה שאיש יכול להעניק את הילדה, זה העבודה של האמא, לא? זה המציאות שהאמא מניקה. הקדוש ברוך הוא נתן לו אפשרות להעניק את הילדה, תראה כמה גדול האדם הזה.
אביי מה אומר? כמה גרוע האדם הזה. למה גרוע האדם הזה? שהקדוש ברוך הוא שינה את כל סדרי בראשית בשבילו. כמה גרוע האדם הזה. אומר המהרש"א במקום, שתי הלשונות האלה, שתי האמוראים, הם לא חולקים. גם אביי מודה שהאדם הזה הוא אדם גדול, ולכן הקדוש ברוך הוא עשה לו נס גדול. רק למה אתה אומר לי כמה גרוע האדם הזה? כי הרי ידוע, מי שעושים לו נס, מנקים לו מזכיותיו. כמה גרוע האדם הזה, באמת האדם הזה היה אדם גדול, ובשביל זה עשו לו נס. אבל אחרי שעשו לו את הנס, הוא נהיה עירום ועריה. אם הוא נראה, אם הוא נהיה עירום ועריה, לקחו לו את כל המצוות, כמה גרוע האדם הזה. יוצא ששתי הלשונות הם לא חולקים. ככה אומר המהרש"א במקום. גם אביי מודה שהאדם הזה אדם גדול, אבל אדם שעושים לו נס מנקים לו מזכיותיו. ככה זה המהלך של המהרש"א. תראו, יש הגאון מלילוב, יש לו ספר ישועות יעקב, הוא כותב בדיוק הפוך. הוא אומר, אדם שעושים לו נס מנקים לו מזכיותיו, על איזה נס מדובר? אדם שעשו לו נס נסתר. עבר תחת מרפסת, הייתה המרפסת צריכה ליפול ולא נפלה, אדם כזה מה עושים לו? מנקים לו מזכיותיו. אבל אדם שנעשה לו נס, והנס הזה מפורסם, דוגמה, אדם נסע באוטו, לא היה לו בלמים, נתקע באיזה מעקה בטיחות, התגלגל הוואדי 30 מטר, יצא בחוץ, פתח את הדלת, ברוך השם בריא ושלם. מפרסמים את זה בעיתונים, מפרסמים את זה בחדשות, עושה בשבת מסיבת הודיה. רגע, אדם כזה ניקו לו מזכיותיו או לא ניקו לו מזכיותיו? עשו לו נס גלוי. אבל בגלל הקידוש השם שנהיה, נכון שניקו לו מזכיותיו, אבל בגלל שנהיה מזה קידוש השם כל כך גדול, אז מוסיפים לו עוד הרבה זכויות בזכות הקידוש השם, בזכות הקידוש השם הזה שהוא עשה. מאיפה הראיה? הוא מביא בדיוק את הגמרא הזו של אותו האדם שנעשה לו נס והעניק את הבת שלו. חד אמר דרש אותו לשבח, והמן דאמר השני דרש אותו למה? דרש אותו לגנאי. זה שדרש אותו לגנאי, למה דרש אותו לגנאי? בגלל שעשו לו נס כל כך גדול, מנקים לו בזכיותיו. כמה גרוע האדם הזה. אבל זה שדרש אותו לשבח, למה דרש אותו לשבח? אומר לך, נכון שליקו לו מזכיותיו, אבל בגלל שהתפרסם בכל הישיבה, בכל היישוב שנעשה לו נס כל כך גדול, הוסיפו לו עוד הרבה זכויות, לא? תראה, אדם שדבוק עם הקדוש ברוך הוא, אדם שהוא צדיק, אדם שיש לו הרבה חסד שהוא עושה, איזה נס הקדוש ברוך הוא עושה לו? אז בגלל הנס הגדול, בגלל הנס הגדול הזה שהתפרסם שנעשה לו, אדרבה, הוסיפו לו עוד הרבה והרבה זכויות. בדיוק הפוך ממה שכתב המהרש"א. טוב, זה כבר חשבונות שמיים שאנחנו לא יודעים. כן? בסדר, זה חשבונות שמיים, אתה לא יכול לדעת. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אם לא באשמתו או באשמה שלה, אתה לא יכול לדעת. אבל הקדוש ברוך הוא הפך לו סדרי בראשית כדי שיוכל להכיל את הילדה שלו. אז דרך אגב, נס זה דבר טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? 70 שנה אדם לומד תורה, 70 שנה אדם מקיים מצוות, עשו לו נס, כל הקעקור שהוא מילא במצוות, לקחו לו את הכל. אז מה נשאר לו לחיות? עוד 10-20 שנה, כמה מצוות הוא יעשה? אולי היה עדיף לו כל הבנק שהוא מילא 70 שנה, לא? אולי זה יותר טוב. תראו, אנחנו מתקרבים לחג החנוכה. לא ממש קרוב, יש עוד חודש וחצי, אבל הזמנים עוברים מהר. אנחנו צריכים להגיד בעל הניסים, וצריכים להגיד על הניסים בתפילה ובברכת המזון. הרמ"א בסימן תרפ"ב, הרמ"א כותב, מי שלא אמר על הניסים, בנודה לך, כן? בנודה לך השם אלוקינו. איפה יגיד? או יגיע להרחמן, מה יגיד שמה? הרחמן הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות, כמו שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, בימי מתתיה בן יוחנן כהן גדול. אז שואלים כל האחרונים, הרחמן הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות? נס זה דבר לא טוב. למה? כי מי שעושים לו נס, מנקים לו מזכיותיו. אז מה אתה מתפלל? שהקדוש ברוך הוא ינקה לך מהזכויות? אז יש מתרצים ככה. אבל לפי מה שאומר הישועות יעקב, תירוץ יפה מאוד, נס נסתר, מנקים לאדם מזכיותיו. אבל הרחמן הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות כמו שעשה לאבותינו, זה ניסים מפורסמים. נס שהוא מפורסם, נכון שמנקים לאדם מזכיותיו, אבל בגלל שנעשה נס כל כך גדול וכל כך פרסום גדול נהיה, אז אדרבה, מוסיפים לאדם עוד הרבה מצוות. יש, רצו לתרץ ככה, נס שנעשה לאדם יחיד, מנקים לו מהזכויות שלו. אבל נס שנעשה לרבים, לא מנקים לזכויות. הרחמן הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות כמו שעשה לאבותינו, נס לרבים, נס לרבים לא מנקים מהזכויות. אפשר לומר, יש מאין ו...
כן, יש בזה הרבה תירוצים. נכון. או לא נגלוש. אומר רבן איש חי, אז ראינו שבאמת אביי ורב יוסף לא חולקים. גם אביי שאומר כמה גרוע האדם הזה שנעשה לו נס, הוא מודה שהאדם הזה היה גדול. רק למה הוא אומר כמה גרוע האדם הזה? כי אחרי שעשו לו נס, מה עשו? ניקו לו מזרחיותיו. אומר רבן איש חי, רבי יוחנן וריש לקיש לא חולקים. אחד דורש אותו לשבח ואחד דורש אותו לגנאי. שניהם מודים שנוח היה אדם גדול. אז איך אתה רבי יוחנן דורש אותו לגנאי? אומר רבן איש חי, ריש לקיש דרש אותו לשבח מתי? בתקופה שלפני המבול. איש צדיק תמים היה בדורותיו. גם אביי מודה שמה, גם רבי יוחנן מודה שבאמת נוח היה אדם גדול. אז למה אתה אומר שהוא כל כך גרוע? אביי דיבר על התקופה של מתי? על התקופה של אחרי המבול. בגלל שעשו לו נס כל כך גדול, לכן מה קרה? ניקו לו מזרחיותיו. כמה גרוע האדם הזה דורש אותו לגנאי בדורותיו ולא בדורות אחרים. למה? כי באמת שהיה בדור שלו היה אדם גדול, אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה לו נס כל כך גדול, ניקה לו מהזכויות שלו, אז נוח נשאר עירום ועריה. אז אם שאלנו למה נוח בהתחלה היה איש צדיק תמים, בסוף מה נהיה נוח? איש האדמה. איך זה מסתדר ביחד? לפני שהוא נכנס לטבע, מה הוא היה? צדיק תמים, היה אדם גדול. אחרי שהוא יצא מהטבע, מה היה? לקחו לו את כל הזכויות, נהיה עירום ועריה. מה עושה אדם עירום ועריה? תהיה להשתכר, ויחל נוח איש האדמה, ויתה כרם, ויתגל בתוך העולו. אז אומר לך בן איש חי, גם רבי יוחנן מודה שנוח באמת היה אדם גדול. מה שהוא דרש אותו לגנאי, לא על נוח עצמו, בתקופה של ריש לקיש מדבר. הוא דיבר על התקופה של אחרי המבול. באמת בתקופה של אחרי המבול, נוח לא נשאר לו, תורה ומצוות, לכן התחיל לשתות לשוכרה. בגלל שנעשה נס רק לו ולילדים שלו, מכל היקום שהיה, אז בגלל הזכויות שלו, באמת עשו לו נס. והנס הזה בינתיים עוד לא התפרסם. לכן נוח נשאר עירום ועריה, ישר מה עושה לך אדם ריק? תופס את הבקבוק, לא? ויתה כרם, ויתגל בתוך העולו, וכל הסיפור שהיה. ככה אומר רבן איש חי, דברים נפלאים מאוד. יש בספר פרדס יוסף, הוא בא מכיוון אחר. הוא אומר ככה, גם הגנאי שאתה מגנה את נוח, גם יש בזה מעלה. למה? תראו איך כתוב בפסוק, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה פירוש המילים ולא יחטא? מה זה ולא יחטא? ולא יהיה לו חיסרון. איך אומר יעקב אבינו ללבן? אנוכי אחתנה, מידי תבקשנה, גנובתי יום וגנובתי לילה. אין צדיק בארץ, תיקח את הצדיק הכי גדול, חיסרון קטן יש בו, נכון? אם יש בו חיסרון, סימן שגם יש בו מעלה. אם אין בו מעלה, אז גם לא יכול להיות בו שום חיסרון. מה הכוונה? היה גביר אחד שחיפש שידוך לבת שלו. טוב, אז אתה יודע, משלמים כהוגן. אדם שהוא עשיר, משלם כהוגן. אצל בני אשכנז, משלמים על השידוכים כסף תבילין ותקינים. משלמים כמה שצריך, מהצד של החתן, מהצד של הכלה. ועד רבה, אומרים שהכסף הזה של השידוכים, מה נקרא? זה הכסף הכי קשר שיש. כן? זה הכסף הכי קשר שיש. ואומרים לך עוד יותר מזה. היה אחד בעל הסטייפלר, הרבה שנים לא היה לו ילדים, ואז שאל אותו, תגיד לי, אתה שילמת לשדכן שלך, אז ששידך אותך, שילמת לו או לא שילמת לו? אמר לו, לא שילמתי לו. אמר לו, לך תשלם לו עכשיו. ושילם לו כסף, ובאותו החודש נפקדה אשתו. סבירו, למה באמת השידוך הוא כל כך מעכב? אז תראו, שדכן, מה ראשי תיבות שדכן? שקר דובר, כסף נותן. אתה שואל אותו איך החתן? אומר לך כמו משה רבנו. לומד מצוין, הכי טוב מכולם, מספר אחד בישיבה, עמוד הישיבה. בסוף מה אתה מגלה? שהוא באמת רק העמוד ולא יותר מזה. אבל הוא משבח אותו, בסוף מתפלל לך בשעה 10. בשביל מה שיבחת אותו כל כך הרבה? שקר דובר, כסף נוטל, את הכסף של השידוך הוא לוקח. אז אומרים החסידים ככה, שקר דובר, כסף נוטל, אם באמת הוא לא נוטל את הכסף, כסף נוטל, השדכן לא נוטל את הכסף, מה נשאר מהשדכן? שקר דובר, כסף נוטל. אם אין כסף נוטל, איזה אותיות נשאר לנו? שין דלת. השין דלת הזה מעכב שלא יהיה להם ילדים ברמים. עד כדי כך. לכן הכסף של השידוך כל כך כסף חשוב, ככה נהגו אשכנזים. ספרדים לא נהגו בזה, כן? מנהג הספרדים, דיינו, מה נפקא מינה אם מנהג הספרדים ככה או לא? אם אדם שידך ובא ותובע את החבר שלו, אחר כך תשלם לי, שמע, אני ספרדי ואתה ספרדי, המנהג שלנו לא נשלם, נקנה לך איזה כלי,
שלא יקפיד עליו, כן? אבל ברמת העיקרון לא חייב. אשכנזים, כיוון שהמנהג שלהם לשלם, אז אם הוא בא מציע לך שידוך, זה על דעת שתשלם ואתה חייב לשלם. טוב, בקיצור, אותו הגביר בא, אמר, מי שמוצא לבת שלי חתן, מקבל כסף, לא של שידוך אחד, של שתי שידוכים, כפול. התחילו להציע לו כל מיני הצעות. מציעים לו את זאת, מציע את זה, את הבחור הזה, בחור הזה. כל אחד מה? היה מוצא לו חיסרון. שמע, זה אבא שלו עובד עירייה, לא מתאים למעמד שלי. וזה אבא שלו ככה, וזה אמא שלו ככה, וזה הסבא, אני זוכר אותו. וזה הבחור שמן, רזה. כל אחד היה מוצא לו חיסרון. שנה, שנתיים היו מציעים לו הצעות, לא יצא שום דבר. יום אחד, בא שדכן אחד, אמר, אני אסדר אותו. בא אליו, אדוני הגביר, יש לי שידוך בשבילך, בחור מצוין. אין לו שום חיסרון. אתה מוצא בכל אחד חיסרון, נכון? עכשיו אין שום חיסרון. יש חיסרון אחד אבל. מה? הוא גר קצת רחוק. אתה רוצה שיהיה מישהו מהשכונה? הוא לא גר בשכונה, הוא גר קצת רחוק. אמר לו, וחוץ מזה הכל בסדר? אומר לו, אין לו שום חיסרון. אתה מחפש אנשים בלי חסרונות, זה אין לו חסרונות. טוב, אני רוצה לראות אותו קודם. אומר לו, אני מוכן, בוא ניסע עכשיו לראות אותו. טוב, עלו על הקרקרה, נסו לכיוון הבית של אותו החתן המיועד. אומר לו, תדפוק, בא הגביר לדפוק בדלת, בא לצלצל בפעמון, אומר לו, השדכן, תפתח, תפתח את הדלת, הוא לא שומע, תכנס. מה זה לא שומע? טוב, אולי יושן, מה אפשר לעשות? טוב, הוא נכנס, שמע, לא נעים שיראה אותי מתפרץ לבית שלו. אל תדאג, הוא גם לא רואה, זה בסדר. אתה באת, בשביל מה הבאת אותי לפה? הוא גם לא רואה? טוב, איפה הוא? נכנס לאיזה חדר, רואה אחד שוכב על המיטה, כל גופו מלא פצעים, עיוור, חירש ופיסח. אומר לו, זה החתן שלך. אתה צוחק עליי? אתה מביא אותי לפה, אני אדם מכובד, הבאת אותי לפה? אומר לו, לא, תדע לך, בזה אין שום חיסרון. אין שום חיסרון, כולו חסרונות. אומרת, תשמע, במי שייך שיהיה חיסרון, במי שיש בו מעלה, זה אין בו שום מעלה, אז גם לא תמצא בו שום חיסרון, לא? הבאנו לך חתנים הכי טובים, עם המעלות הכי טובות, זה ככה וזה ככה, זה גבוה, זה נמוך, זה אבא שלו, זה אמא שלו, אני מביא לך אחד בלי שום מעלה, אם אין שום מעלה, גם אין שום חיסרון, נכון? זאת אומרת שאתה מוצא בבן אדם חיסרון, סימן שבא, סימן שגם יש בו מעלות. אומר הפרדס יוסף, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה זה ולא יחטא? ולא יהיה חסר לו משהו. אם רבי יוחנן דורש את נוח לגנאי, חסר בו משהו, סימן שמה? הוא כלי למעלות. משהו קטן חסר בו. בדורותיו ולא בדורות אחרים, סימן שהוא כלי למעלות. ונוסיף עוד יותר, אם אתה אומר על בן אדם, על איזה מידה רעה שיש לו, ורק על זה אתה מצביע, האיש הזה קצת עצבני, האיש הזה קצת ככה. זאת אומרת שבשאר הדברים הוא מצוין, הוא איש משפחה למופת, הוא בעל טוב, הוא אבא מסור, הכל טוב. אתה מוצא בו איזה נקודה קטנה. אומר הבן איש חי, פעם מלך אחד פרסם בממלכה שלו, אמר, מי שיגיד את השבחים של המלך, יקבל שכר עצום. טוב, מה הבעיה לשבח בן אדם? תשבח אותו על מה שיש בו ועל מה שאין בו. בא הראשון, אומר לו, אדוני המלך, העיזוז, הגדול, הנורא, המיוחד. אומר לו, מלך, לך, לך, הבא בתור. בא השני, אומר לו, אדוני המלך, רק אתה יכול לנהל את הכלכלה, רק אתה יכול לנהל את המלחמות, רק אתה יכול להושיע אותנו מהקורונה, רק אתה, אף אחד אחר לא. יוצא בחוץ. והשלישי והרביעי, כל אחד משבח את המלך על החוכמה שלו, על היופי שלו, על התבונה שלו. אחד אחרי השני יוצא. יום אחד בא אחד, אמר, אני לוקח את הקופה היום. נכנס למלך, אומר לו, אדוני המלך, אני באתי להגיד את השבח שלך. נו, בבקשה, מה השבח שלי? אדוני המלך, אתה האוזניים שלך גדולות יותר מהממוצע, זה השבח שלך. אומר המלך, תנו לו את הפרס. איזה פרס? הוא גינה את המלך, כולם שיבחו את המלך. כולם שיבחו אותי שאני טוב בכלכלה, שאני טוב בניהול זה, שהשכל שלי טוב, שאני יפה. הוא אמר את החיסרון שלי, מה החיסרון שלי? שהאוזניים שלי גדולות מהממוצע, זאת אומרת שבשאר כל הדברים אני מצוין, זה בעצם השבח שלי. מצאת את החיסרון שלי, הצבעת עליו בדיוק, זה החיסרון. בכל הדברים אני מושלם. רבי יוחנן דורש את נוח לגנאי, בדורו ולא בדורות אחרים. זאת אומרת, מה החיסרון של נוח? שאם היית שם אותו בדור של אברהם, אבינו מה? לא היה נחשב מאומה. בסדר, אני מסכים איתך. אבל נוח שהיה בדור שלו, מה הוא? טוב או לא טוב? מצוין, מושלם. אז זה לא גנאי, זה עצמו שבח. יפה מאוד. אז ראינו כמה הסברים, מה זה יש מרבותינו דורשים אותו לגנאי. אבל באמת אנחנו צריכים להבין.
המבול ירד, כמה זמן היה המבול? בהתחלה הגשם החזק, כמה זמן היה? 40 יום ו-40 לילה. 40 יום, אומר הזוהר הקדוש, גזל, גימטריה כמה? 40. לא נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא מה? אלא על הגזל. קופה מלאה אבונות. מי מקטרק בראש כולם? מי מקטרק בראש כולם? בראש כולם מקטרק הגזל. כי מלאה הארץ חמס מפניהם, כמו שמביא המדרש. היה יוצא אדם לשוק עם קופה של תורמוסין. כל אחד היה בא, מה אומר לו? אני רק אזכה אותך באמינים. כן, לוקח תורמוס אחד, ברוך אתה השם בורא פרי העץ, תענה אמן. והשני גם כן עוד תורמוס, תענה אמן. והשלישי גם כן עוד תורמוס. כל אחד היה בא מזכה אותו באמינים. בסוף היום היה בא לבית, מה? אין לו שום דבר. כן, בסוף היום היה בא, לא נשאר לו שום דבר. היו לוקחים פחות משווה פרוטה. למה פחות משווה פרוטה? שאתה לא יכול לתבוע בן אדם על מה? אתה לא יכול לתבוע אותו בדיינים. תראו, אדם הולך לחנות פיצוחים. הולך לחנות פיצוחים. לוקח קשיו אחד ואוכל. זה גזל או לא גזל? אם דעתו, אם זה טעים לקנות, אם זה טעים לקנות, בסוף לא טעים, לא אל תקנה. אבל הוא בא, מתחיל לעשות ברכיות לעילוי נשמת. לוקח מזה, לוקח תמר, לוקח מפה. אז סיפר לי, יהודי אחד במחנה יהודה, יש לו חנות של פיצוחים. אומר, כל בוקר בא השכן, לוקח איזה תמר, אבל לא התמרים הקטנים, זכר לחורבן. הוא לוקח מג'ול אחד גדול, פותח אותו, עושה ארוחת בוקר, שם כמה קשיו בפנים, ברוך אתה השם בורא פרי העץ, אוכל. מערב, התמר הזה כמה עולה? זה 1.5-2 שקל. תיקח, זה יש בו ברכה אחרונה גם, מצוין. ותיקח את הקשיו הזה כמה עולה? עוד 3-4 קשיו, עולה עוד קצת כסף, לא? תכפיל את זה כל השבוע, אבל אני מסדר אותו בסוף השבוע. הוא בא לקנות פיצוחים ליום שישי, במקום 60 שקל, אני מכניס לו מה שלקח, 72. שם אב, כן? לוקח לו כמה שהוא... זה מותר דבר כזה או אסור? אבל גם הוא גוזל אותי, מה אתה רוצה? הוא גוזל אותי, כל יום בא לוקח. אתה יודע מה? פעם אחת בא לקח, תעבור עליו ברכה. אבל כל יום מברך, ברכה ראשונה וברכה אחרונה. מה זה, אני מסעדה, כל יום יבוא ייקח לי, אז זה ייקח אחד וזה ייקח אחד, לא יישאר לי כלום. טוב, אם הוא אומר לו, אין בעיה. אבל בלי שהוא יעשה, בלי שהוא יגיד לו את זה, הוא גוזל אותך. לך מותר לגזול? לך אסור לגזול. לא נחתם גזר דינם של אנשי דור המבול, אלא מה? אלא על הגזל. תראו, איך ידע נוח שבאמת נגמר המבול? בהתחלה את מי שלח? בהתחלה שלח את העורב. ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים וכו'. וישלח את היונה, חזרה אליו היונה. איך חזרה אליו? אומרת הגמרא במסכת עירובין דף י"ח, והנה עלי זית ערף בפיה, אמרה היונה לפני הקדוש ברוך הוא, מוטב יהיו מזונותיי מרורים כזית בידך, ולא יהיו מתוקים כדבש ביד בשר ודם. מה זה משנה? מוטב יהיו מזונותיי מרורים כזית בידך, ואל יהיו... זה עונה לנו למה דווקא הביאה עלי של זית ולא הביאה עלי של תאנה. אבל מה הפירוש? מוטב יהיו מזונותיי מרורים כזית בידך ולא יהיו מתוקים כדבש ביד בשר ודם. מה הכוונה? אומר המדרש, התקופה שלפני המבול הייתה תקופה מיוחדת במינה. הייתה תקופה מיוחדת. כוח פיזי של האנשים היה חזק מאוד. היו יכולים ללכת בדרך ולעקור אילנות תוך כדי הליכה. ממשיך המדרש ואומר, והיו מנשכים בהם האריות והנמרים ולא היו מרגישים כמלוא נימה. נשיכה של אריה, הוא לא מרגיש את זה בכלל, עד כדי כך. ותבועה שהייתה, שהיו קוצרים אותה פעם בשנה, והיו זורעים את התבועה פעם בכמה זמן? פעם ב-40 שנה. פעם ב-40 שנה, לכן גם הגשם היה 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, כפי שמביא הזוהר. וגשם היה יורד להם פעם בכמה זמן? פעם ב-40 שנה. אני שואל אתכם, גשם שיורד פעם ב-40 שנה זה טוב או לא טוב? מצוין. זה לא היה פעם ב-40 שנה ו-39 שנה בצורת. זה היה יורד פעם ב-40 שנה והיה מרווה את האדמה לכל 40 שנה. אז אין לך, לא צריך מגפיים, לא צריך סוודר, לא צריך מעיל, אין תאונות, הכל מצוין, אין דליפות, הכל טוב. ומזג האוויר שהיה בזמנם, אומר המדרש, איך היה?
כמו שיש בארץ ישראל בין פסח לעצרת. אביב, לא חם, לא קר, לא צריך מזגן, לא צריך סוודר, אתה הולך ברחוב, נהנה מהאוויר, השמש עליך, אין זה. זה תקופה קצרה בארץ ישראל. ככה היה להם מזג האוויר מתי? מזג האוויר היה להם כל השנה. כל השנה. תינוק שהיה נולד, היה יוצא מימי אמו. הייתה שמה לו רשימה, יאללה, לך לרמי לוי, תביא. עכשיו יצא מימי אמו. היה הולך ישר. ושפע שנתן להם הקדוש ברוך הוא, שהיו באים לקצור את התבואה, אומר המדרש, שהיו באים לקצור את התבואה, כאילו השנה, כאילו השנה מה? כאילו השנה זרו את זה. לא היה צריך מחסנים, לא היה צריך שום דבר. תמיד התבואה הייתה כמו בקיץ, תבואה מלאה וטובה. מתוך שפע שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, מה עשו? עמדו והרשיעו. מבחינת וישמן ישורון ויבעת. יש לך הכל, לא חסר לך שום דבר. אנשים התחילו לבעוט בטובה של הקדוש ברוך הוא. נתאר לעצמנו, אדם נולד בשנת 2000. בשנת 2000 ירד גשם. הוא נולד בדיוק בשנת 2000. תינוק, לא יודע מה זה גשם. פעם הבאה שירד גשם מתי? 2040. הוא עכשיו גודל, נהיה בן 39, בן 40. תשאל אותו, תגיד לי, איך צומח העצים? מה הוא אומר לך? צומח לבד. איך לבד? לא יודע, הסבתא שלי מספרת שפעם היה גשם. לא יודע מה זה גשם. הוא קשור לקדוש ברוך הוא, הוא שומע לפי האגדות שפעם היה גשם. איך העולם מתנהל? הכל מתנהל לבד. בא הקדוש ברוך הוא וראה שמתוך הטובה הגדולה שהוא נתן להם, מתוך השפע הקדוש שהוא השפיע עליהם, עומדים ובועטים בטובה של הקדוש ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, אין עוד ארוחות חינם. אין דבר כזה שהגשם יורד פעם ב-40 שנה ואתם מנותקים ממני. יש לך 4 תקופות בשנה, זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף ויום ולילה לא ישבות. יש לך סתיו, יש לך קיץ, יש לך אביב, יש לך חורף, יש לך עונות מעבר, ביום חם, בלילה קר, אתה לא יודע בדיוק מה יהיה. מי שיש לו ילדים קטנים רואה בתקופות המעבר כמה הם מצטננים, כמה וירוסים יש. ואין מושג כזה שהגשם יורד מאליו, אין דבר כזה. רוצים גשם? תגיד ברך עלינו. ולא תמיד ברך עלינו גם עוזר. לפעמים אתה צריך לעשות צום, לפעמים אתה צריך לעשות תפילות, אין דבר כזה. אין מושג שהגשם יורד לבד, ואין מושג שאנשים גודלים מאליהם. המדרש מביא שמה, לפני המבול, גודל של הכבש היה כמו מה? היה כמו גמל. היו לוקחים את הזנב שלו, הזנב שלו מלא במה? מלא בשומן. היו חותכים את הזנב שלו, שמים שמה פתילות, היה להם פרוג'קטור לכל השנה כולה. איזה שפע גדול היה להם, לא היה חסר להם שום דבר. מתוך השפע והברכה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, מה עשו? עמדו ובעטו בטובה של הקדוש ברוך הוא? אין עוד. הגיע המבול, ניקה את העולם, עשה עולם חדש. אתה רוצה גשם? תרים את העיניים למעלה, תתפלל. אתה רוצה תבואה? תרים את העיניים שלך למעלה ותתפלל. אין מושג כזה שהאישה יולדת בנחת, שהילד מיד יוצא ממאה כבר הולך, יש את הצער של ההיריון, יש את הצער של הלידה, עד שהתינוק גודל, עד שהוא הולך, עד שהוא מדבר, עד שאתה מגדל אותו, זה לוקח זמן. זה בעצם מה שרמזה לנו היונה. מוטב יהיו מזונותיי מרורים כזית בידך, ולא יהיו מתוקים כדבש ביד מי? ביד בשר ודם. התקופה שלפני המבול מה היה? המזונות היו מתוקים כדבש. אבל לא היה לאנשים קשר עם הקדוש ברוך הוא, זה לא ביד הקדוש ברוך הוא, זה ביד בשר ודם. למה? זה מאליו נהיה. לא ראינו אף פעם גשם, לא ראינו שלג, הכל צומח מאליו. באה התקופה של אחרי המבול ואומר להם, עכשיו תשמעו, אין עוד את השפע הגדול שהיה לפני המבול. אין עוד דבר כזה. כל דבר שאתה רוצה, תעבוד, תזיע, תתרח, רק אז תקבל. המזונות נהיו מרורים כזית. אבל האדם יודע שהמזונות ביד מי? ביד הקדוש ברוך הוא. זה בעצם מה שמסמלת לנו היונה, מוטב יהיו מזונותיי מרורים כזית בידך ולא מתוקים, ולא מתוקים כדבש ביד בשר ודם. זה בעצם מה שקילל הקדוש ברוך הוא את מה? שקילל הקדוש ברוך הוא את הנחש. מה קילל אותו? ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה וכו' וכו', ועפר תאכל כל ימי חייך. אז זה בעצם ברכה, לא? לא חסר לו מזונות, לא חסר לו אוכל. איפה שהוא הולך, אמנם אותו טעם, יש הרבה אנשים שתמיד אוכלים את האורז שלהם, לא מחליפים, לא? אז הוא יאכל את העפר להבדיל, כן? הוא יאכל את העפר, לא יחסר לו שום דבר. איזה מין כללה? זה לא כללה, זה ברכה. סליחה, זה לא ברכה, זה כללה. למה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח את המזונות שלך, אל תרים את העיניים שלך למעלה ומה?
ותודה לי, אל תבקש ממני דבר שחסר לך. קח ולך, ולך מעל פניי. אין לך כללה יותר גדולה שהקדוש ברוך הוא, מה עושה לאדם? שהקדוש ברוך הוא מגרש אותו מעל פניו. התקופה שלפני המבול, המזונות היו מה? מתוקים כדבש, אבל לא האמינו בקדוש ברוך הוא, בעטו בטובה שהקדוש ברוך הוא נתן. באה יונה ועלה זית ערב בפיה, מוטב יהיו מזונותיי מאורים כזית, אבל בידו של מי? בידו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לשפע, ברכה והצלחה, לנו ולכל ישראל, אמן ואמן.